ברוכים הבאים, והיום אנחנו פה עם עורכת דין ומגשרת ורד פרימוב, בעלת משרד עורכי דין וגישור בקרקור, לתחום המשפחה והירושה, מומחית ליישוב סכסוכים בדרכים הסכמיות. האמת שאת ורד אני פגשתי במפגש מאסטר מיינד או מפגש נטוורקינג של עורכי דין, בעלי עסקים, ואני בתור גם מנהל עסק, אמנם בתחום השיווק, סוכנות שיווק, אבל היה לנו הרבה על מה לדבר, והאמת שמעבר גם למה שהצגתי עכשיו, את גם תכף, קודם כל את תציגי את עצמך, אבל את גם חברה בעמותת להתגרש בשלום, וגם עם מייסדי המרכז לגירושין בשיתוף פעולה במכון אדלר. יש לך פה הרבה מאוד תחומים שאת חולשת עליהם, אז קודם כל, תגידי לי מה שלומך. היי ניתאי, שלום ותודה, שמחה שאתה מארח אותי כאן. בשמחה, אז אולי באמת תספרי לנו קצת יותר לעומק באמת את כל התחומים המדהימים שבאמת כולם קשורים בסוף לסכסוכים במשפחה, לדיני נפשות, מה שנקרא. ממש כך. אני אשמח אז לשמוע באמת קצת יותר לעומק, במה המשרד שלך, במה את כיום בעיקר פעילה. אוקיי, אז בעצם הפעילות של משרדים מתרכזת בשני פנים עיקריים. אחד זה כל הנושא של יישוב סכסוכים במשפחה ובירושה. זה יכול להיות גם סכסוכים לקראת גירושים בין בני זוג, זה יכול להיות גם סכסוכים במשפחה המורחבת, סכסוכי ירושה. דבר שדי, הוא לא נדיר כן, לגמרי. ואני ארחיב עוד מעט על הדרכים השונות. יש דרכים שונות לפתרון, ליישוב סכסוכים, כל אחד וכל שיטה והמאפיינים שלה, והחלק מהחוכמה כאן זה באמת להתאים את השיטה הנכונה למקרה הספציפי ולנפשות הפועלות, כדי שהם יקבלו מענה מיטבי לבעיה שלהם. זהו, זה נשמע שהשירות או הליווי בעצם, הוא כולל, הוא לא רק העניין המסמכי, שאולי תכף באמת ניגע בזה, כשאת מתעסקת גם בצד של המסמכים המשפטיים, אבל יש פה באמת את העניין אולי הרגשי, אני אקרא לזה, משהו שהוא הרבה יותר גדול בעצם, הוא תהליך, הוא ליווי של תהליך, שהוא הרבה יותר מורכב מאשר החוקים עצמם שסובבים את התא המשפחתי, או את העניין של ירושות או דברים כאלה. איך בעצם את כיום מתמודדת עם הדברים האלה, בעיקר הלקוחות, איזה כאבים בעיקר את רואה היום, שיותר נוגעים להם כשהם מגיעים אלייך. גם אולי בצד של המשפחה, תחום משפחה, וגם ירושות, שזה גם, מעבר לזה שיש פה עבודה וזה כואב, יש פה גם לפעמים את העניין של מערכות יחסים בין בני המשפחה. אין ספק. הפן הרגשי בכל סוגי המחלוקות האלה הוא חזק מאוד, דומיננטי, הוא מנהל אותנו בלי שאנחנו אפילו מודעים לזה הרבה מאוד פעמים. יש לי מקרים של סכסוכי ירושה בין אחים למשל בשנות ה-70 לחייהם, שכשמתחילים לדבר אז יוצא פתאום משפטים כמו אמא תמיד אהבה אותך יותר מאז שהיית ילד. מה אתה אומר? ממש יוצאים פה כאבים שאני לא יודעת אם האנשים באמת היו מודעים לזה והדברים ממש עולים. בני 70 ועברו 60 שנה מאז שהם גדלו יחד כאחים ועדיין זה יושב להם. יושב להם שם. וזה כמובן משפיע על הדרך בטח של קבלת ההחלטות. ברור, זה קבלת ההחלטות, התקשורת ביניהם, ברור, זה יכול להוביל לתוצאות קשות. ואם עושים תהליך בצורה נכונה, לא תמיד זה מצליח, אבל ברוב המקרים כשיש פתיחות ומוכנות ויש גם ליווי רגשי אם צריך, אז אפשר, זה פשוט משנה גורלות ומשנה משפחות, זה ממש מרגש ברמות אחרות. ליווי רגשי ועורכת דין זה כאילו לא תמיד מתחבר לי. אז אני לא נותנת את הליווי הרגשי, כי אני לא פסיכולוגית. דרך אגב, רציתי בזמנו, בצעירותי, התלבטתי בין משפטים לפסיכולוגיה. בחרתי במשפטים, אבל אתה רואה, בדלת האחורית הגעתי אחר כך הוכשרתי ביישוב סכסוכים, חוץ מהתואר המשפטים, יש לי גם תואר שני ביישוב סכסוכים, ובעצם לאורך כל הדרך
קיבלתי ועשיתי הכשרות רבות ומעמיקות באמת בתחום הרגשי. מתוך ההבנה, כמו שאמרתי, שיש לזה משמעות עצומה לתחום הרגשי בכל הנושא של מחלוקות וסכסוכים במשפחה. כשאני אומרת משפחה, שוב, זה גם הגרעינית וגם המורחבת. יש משפט שאני נורא מתחברת אליו, באנגלית זה נשמע יותר טוב, זה עובד ככה, everyone you meet is having a battle you don't know nothing about. זאת אומרת, רוב האנשים באמת מטבעם הם לא רעים ולא פועלים כדי להרע, הם פועלים מהמצוקות שלהם, מהכאבים שלהם, והם משוכנעים שהצדק איתם, ומאוד קשה להם לפעמים לראות את הצד השני ולהבין למה הצד השני פועל כלפיהם כפי שהוא פועל. והתפקיד שלי, וזה משהו שבאמת אני חושבת באמת ניחנתי בו מאוד מילדות, קל לי לראות את הצד השני, קל לי להבין אנשים גם אם אני לא מסכימה איתם. אני יכולה מאוד להסתייג מהדרך שבה הם פועלים ואפילו מדברים שהם אומרים, אבל בכל זאת להבין למה הם פועלים ואומרים כפי שהם פועלים ואומרים. והיכולת הזאת גם להבין את זה וגם לנסות להעביר את ההבנה הזו לצד השני, וזה כמובן הדדי, זה לא צד אחד שרק הוא צריך להבין את השני. שני הצדדים צריכים להבין אחד את השני. היכולת הזאת מאוד עוזרת לי לפתור מחלוקות קשות, כי הבעיה תמונה שם. ברגע שאדם רואה שרואים אותו, שהוא יכול להשמיע את קולו, הוא כבר חצי הדרך לפתרון. הוא כבר מוכן יותר לשמוע אפשרויות לפתרון, ומוכן יותר לסלוח ולקבל. כאילו לפעמים פשוט היה חסר לו איזושהי הבנה של הצד השני, או משהו כזה, או כאילו זה באמת יכול, כאילו את אומרת, יש לי את היכולת הזאת, זה משהו שליווה אותך, כאילו אגב זה ממש מתקשר לפסיכולוגיה, שנראה לי רצית ללמוד, אבל זה משהו שנראה לך מלווה אותך ספציפית, כאילו זה נשמע שזה ממש נכון לתחום הזה, כאילו, זה נשמע כאילו יש סיבה אפילו שבחר דווקא בתחום הזה, ואולי זה גם מה שלקח אותך לעולם הגישור, שזה לא מובן מאליו שעורך דין גם יהיה מגשר בסוף. בהחלט, זה מה שלקח אותי לשם, באמת הראייה הלא חד צדדית, ההבנה שכל אחד יש לו את הזווית שלו, את הסיפור שלו, את האמת שלו, שאין אמת אחת אבסולוטית, ומה שאני רואה מפה, אתה לא רואה משם. הדוגמה הכי יפה לזה זה המספר 6 או 9, שנשים אותו עכשיו בעינינו, אני אראה 6 ואתה תראה 9. נכון, וואי, יפה, מעניין. אז יש חשיבות עצומה להבין את זה. ברגע שמבינים את זה, אז הצד השני כבר לא הופך לרשע שצריך לנקום בו, לכעוס עליו, לפגוע בו, להעניש אותו. את מרגישה שבאמת במצבים כאלה את יכולה להביא את למצב ששני הצדדים בעצם יצליחו כמו שאת עושה, כאילו לראות, לשים את עצמה בנעליים של הצד השני, זה בסוף מה שנדרש. לפי מה שאת אומרת, את מצליחה לבוא ממקום של, גם אם את לא מזדהה או חושבת שאחד הצדדים צודק, או לא משנה, כמובן. איך הוא צודק אפילו, או איך הוא פועל, את יודעת לשים את עצמך בנעליים שלו, להבין את המניע או מאיפה זה בא, ובכל זאת לנסות לפעול ממקום מקצועי, משפטי, רגשי, שיהיה נכון עבור הסיטואציה. כאילו, גם אם את לא מזדהה, את יודעת לשים את עצמך בנעליים של הצד השני, שזה נראה לי יכולת שאולי כל בן אדם צריך שיהיה לו, אבל זה באמת, את מצליחה להעביר את זה גם להם. זה הקושי, זה האתגר. אני מנסה, לפעמים זה מצליח ולפעמים פחות, אבל אני יכולה להגיד לך שיש לגישור בכלל ליישוב סכסוכים, גישור זה השיטה הרווחת ביניהם, אבל לכל השיטות האלה ההסכמיות שנעשות מהסכמה ומרצון, יש לזה שיעור הצלחה מאוד גבוה, מאוד גבוה, וזה מחמם את הלב. לגישור עצמו? לגישור עצמו, לשיטות ההסכמיות. אני מכוונת לגישור, לגירושים בשיתוף פעולה, וגם למשא ומתן מרצון, שכל צד מיוצג על ידי עורך דין, וביחד מנהלים, יושבים 4 ביחד ומדברים, יש לזה סיכוי מאוד גבוה להצליח. לפני בכלל שפונים להליך גירושים. בדיוק, לפני כן. וזוגות שמגיעים, חושבים על האופציות האלה? כאילו, אני אגיד,
עוד לא, אני לא שם, אבל יש איזשהו, כי אני מניח שזוגות כשהם רבים, או שקורה משהו, והם רוצים להיפרד, להתגרש, הם ישר חושבים, אני מניח על הקטע של, אוקיי, בוא נלך להתגרש פשוט. נכון. ואת אומרת, יש פה בכלל 3 אופציות שהן עוד קודמות, שאפשר לנסות אותן, שיש להן סיכויי הצלחה גם מאוד גבוהים. ויכולות למנוע נזק עצום, כי ההליך המשפטי בתחום המשפחה הוא הליך רע, לא משנה מה תהיה תוצאתו, הוא הליך רע, כי הוא מבוסס על שיטה שכל צד צריך לנסות להשחיר את הצד השני כמה שיותר, כדי לשאת חן בעיני בית המשפט כמה שיותר. בדרך, באמת, מה שמשאירים זה אדמה חרוכה, נורא. גם זמן, גם כסף, גם אנרגיות רעות, וגם הכי גרוע, פגיעה בילדים, צלקות שלפעמים לכל החיים, וגם עוברות גם לדור שאחרי. ואת כל התענוג המפוקפק הזה אפשר למנוע. אפשר למנוע בהליכים הרבה יותר קצרים, פשוטים, פחות יקרים, שיש שם מקום לרגש, להשמעת הקול, ומהמקום הזה להגיע להסכמות. כאילו זה אפילו לא רק עניין כלכלי טוב יותר, זה גם עניין רגשי טוב יותר, וזה גם עשוי להשפיע כמובן על עשוי. זה ישפיע על עתיד הילדים. ועל המשך התנהלות המשפחה, כי הרי התא המשפחתי נשאר תא משפחתי, למרות סיום הזוגיות. אז בעצם זה שהזוג יושב בהליך גישור או גירושים בשיתוף פעולה ועושה תהליך באמת של גם השמעת קול אבל גם האזנה והבנה של הצרכים של אחד של השני, והם לומדים יחד, הם משפרים את התקשורת ביניהם. זה מאפשר להם אחר כך לתפקד יותר טוב כהורים משותפים, כי הם יישארו יחד הורים משותפים לכל החיים, ואחר כך גם סבים משותפים. יש משפחות שבהם הסבא או הסבתא לא מוכנים, סבא והסבתא לא מוכנים לשבת אחד עם השני, כשהם באותו חדר, ואז כשחוגגים יום הולדת לאחד הנכדים, אז או מזמינים פעם את זה ופעם את זה, או שעושים 2 ימי הולדת, עד שבאיזשהו שלב זה נמאס לכל המשפחה, ואומרים, מי שרוצה יבוא, ומי שלא רוצה לא יבוא. כי באמת תחשוב על הדוגמה שאנחנו נותנים לילדים שלנו. אוקיי, גירושים היום זה דבר נפוץ, וילדים כבר לא, זה לא סוף העולם, ילדים מכירים את התופעה. אבל יש גירושים ויש גירושים. יש הבדל עצום אם אנחנו מסיימים את היחסים בכבוד הדדי, בתהליך הוגן, בתהליך של הידברות, וממשיכים אחר כך לשתף פעולה ביחד כהורים. ואז הילדים רואים את זה. הם גם מרגישים את הביטחון ששני ההורים שלהם שם לצידם, והם גם מבינים, אוקיי, יש דרך לסיים מערכות יחסים חשובות ואינטימיות. לעומת המקרה השני, שההורים יוצאים למלחמת עולם, ומה הילדים מבינים מזה? בשביל מה בכלל להתחתן וליצור זוגיות, אם זה מה שקורה בסוף. וואו. אולי באמת זה הזמן כזה, כאילו להגיד אולי באמת איזה טיפים לאנשים שחושבים על כן. כאילו כל מה שקשור ליישוב סכסוכים, זה באמת נשמע משהו שיכול להיות כאילו מאוד טוב ומאוד בונה, או הורס נכון. כאילו, בכל מקרה, אם יש את ההחלטה להיפרד, אז אפשר לבנות את הפרידה בעצם. אני בכלל מאמינה שכמו כל משבר, גם גירושים, זה סוג של משבר, זה בעצם גם הזדמנות. כי בדרך כלל זה מגיע אחרי שהיה איזשהו קושי בנישואים, איזשהו אי שביעות רצון בלשון המעטה, לפחות של אחד הצדדים, בדרך כלל של שני הצדדים, אוקיי? ופה זה הזדמנות לעשות ריסטארט, לבחון מחדש את מערכות היחסים שלנו, את המקום שלנו בעולם. באמת, אפילו אם זה נעשה נכון, גם הילדים יוצאים מזה נזכרים. כי במקום לראות שני הורים אומללים ביחד, בבתים שאו שיש כל הזמן מריבות וצעקות, או שיש מתח וריחוק, אז במקום זה הם רואים שני הורים שחיים לחוד, אבל כל אחד מאושר, לחי חיים מלאים, וגם לכן הוא גם הורה הרבה יותר טוב. אני תמיד מציעה גם למגושרים שלי לראות את זה ככה, לראות שהם באים אליי בשעה מאוד קשה, בתחילת הדרך זה מאוד מאוד קשה, זה שבר גדול. אני אומרת להם, קחו את הזמן, דברו איתי שוב בעוד שנה, אתם תראו, בעוד שנה אתם תהיו במקום אחר לגמרי. אם באמת תפנו את האנרגיות שלכם לריפוי ולצמיחה, ולא לכעס ולנקמה. וואו. כי מי שעסוק בכעס ונקמה ובהליכים משפטיים זה שנים. משפט, תחשוב, הליך משפטי בתחום המשפחה, זה במקרה הטוב זה 3 שנים, אם יש ערעורים וכולי, זה גם יכול להגיע ל5 שנים. תחשוב על הילדים האלה שגדלים בצל הליך משפטי כזה, שאבא ואמא לא מדברים אחד עם השני, שהם מעבירים אותם בעיניהם, אני לא יודעת איך, ברחוב ומחכים
זה סיטואציות נוראיות. הילדים כבר, כשהתהליך הזה ייגמר, ההליך ייגמר ולא משנה מה תהיה תוצאתו, הילדים לא יזכרו בכלל מה היה קודם. הם לא ידעו שאפשר אחרת. איזה צלקות זה גורם להם. לעומת תהליך של באמת גישור לגירושים, בממוצע כ3 חודשים, וזהו, וזה אחרי הכל. 3 חודשים? 3 חודשים, זה עוד הייתי נדיבה, גם בחודשיים אפשר. מה, בחודשיים הם מצליחים לסגור, להגיע להבנות, להסכמות? כן. ברגע שיש מוכנות, בשלות נפשית, כן. יש מקרים שאין בשלות נפשית, שצד אחד נורא רוצה והצד השני עוד לא שם, ואז אני גם אומרת להם, צריך לתת לו את הזמן שיקבל תמיכה רגשית, שיבשיל. ברגע שהוא יבשיל ויהיה מוכן לשחרר מה שנקרא, לוותר, להבין שזה נכשל, הניסויים האלה נגמרו ולעבור הלאה. ברגע שיש את ההבנה הזו, זה הולך מהר מאוד. מדהים. אז שאלת באמת לגבי טיפים. הטיפ הכי חשוב שיש לי זה, כאשר אתם נמצאים בצומת, בשלב מעבר בחיים, בשלב קריטי, לפני שלב קריטי, תלכו להתייעץ. הייעוץ, פגישת ייעוץ אחת זה דבר כל כך חשוב, זה נותן המון ידע, זה עוזר לבחון את הדרך הנכונה והמתאימה למקרה שלכם. פשוט לבחון את כל האפשרויות ולהבין, קודם כל לבחור את הדרך שבה אתם רוצים שיתנהל הליך הגירושים שלכם. אז באמת לא לוותר על הפגישה המקדימה הזאת, אבל להשתדל שזה לא יהיה אצל עורך דין לוחמני שיבטיח לכם הרים וגבעות ויפחיד אתכם מפני ויתורים ויגרור אתכם להליך משפטי. זה גם קורה. זה גם קורה. שזה כאילו המלצת העורך, כאילו הרוח של העורך דין מאוד משפיעה על הבחירה של הלקוח. מאוד. אז לבחור את עורך הדין שמתאים לכם, והוא יעזור לכם גם לבחור את ההליך שמתאים לכם. לדוגמה, אני יכולה לתת לך דוגמה, הזכרתי פה גירושים בשיתוף פעולה, שזו שיטה מדהימה, שבה בעצם הוקם צוות רב-תחומי, שמורכב גם משני עורכי דין, לכל צד יש עורך דין, אבל רק עורכי דין שהוסמכו בשיטה הזו, ואז הם לא יכולים גם לייצג בבית משפט. כל האנרגיה שלהם, כל המיינד מוקדש רק ליישוב הסכסוך, ויש גם מישהו מתחום הטיפול שנותן ליווי רגשי, ובדיוק שם לפתור את כל הפלונטרים האלה, את כל המקומות שהמשא ומתן נתקע בגלל מצוקות ובעיות רגשיות. ואם צריך, יש גם אנשי מקצוע נוספים מתחום הכלכלה. בקיצור, צוות רב-תחומי שעוזר למשפחה באמת, נתן לה את המענה הספציפי, הפרטני, המותאם לה. למה למשל זה מעולה? יש היום תופעה שאוהבים לדבר עליה, נרקיסיזם, לא יודעת אם שמעת עליה. נכון, בטח. דפוס אישיותי מסוים של אנשים שמאוד קשה מאוד באמת לנהל איתם משא ומתן רגיל ולהגיע להסכמות. דווקא למשל הליך כמו גירושים בשיתוף פעולה, ששם ניתן גם המענה הרגשי. מצד אחד לאותו אדם שסובל, גם הנרקיסיסט סובל, כן? נכון, הוא גם סובל. אז גם כאילו להבין אותו ואת הלך המחשבה שלו, וגם לתת את התמיכה לצד השני. ומשם ביחד עם עורכי הדין באמת להגיע להסכמות. זו שיטה כזו, סיכויי ההצלחה בה גבוהים לאין ארוך. באמת? כן. גם במערכות יחסים כאלה של נרקיסיזם? כן. גם במערכות יחסים כאלה, כן. אם יש רצון משני הצדדים, הכל מתחיל ברצון. וואו. אם אין רצון ואין שיתוף פעולה, יש מקרים שאין מה לעשות. אז זה נשמע, זה כמו איזה בעצם תהליך שנותן מעטפת לכל מיני אספקטים במערכת יחסים, בצד המשפטי, הרגשי, הזוגי כמובן. נכון. וזה לאו דווקא עכשיו, כאילו זה כן פתרון, נשמע לפי מה שאתה אומרת שהוא גם יותר קצר, והוא גם יותר מקיף מאשר ללכת ישר למשפט או ייעוץ משפטי או עורך דין. בהחלט, בהחלט. הגירושים בשיתוף פעולה זה יותר ארוך מגישור רגיל, כי גישור רגיל בכל זאת זה שני הצדדים והמגשר. כן, נכון. גירושים בשיתוף פעולה זה צוות, זה יותר אנשים, יש פגישות משותפות, יש פגישות חלקיות של חלק מהצוות, זה לוקח יותר זמן, אבל עדיין הרבה פחות מהליך משפטי, וגם מבחינת עלויות אנחנו לא מתקרבים לעלויות של הליך משפטי, והכי חשוב באמת מבחינת האווירה, האנרגיה והגישה. יש פה תהליך ריפוי. לגמרי. ממש ככה. ממש ככה. ועוד טיפ חשוב בנושא הזה, ויש דבר שנקרא
הסכם שלום בית ולחילופין גירושין, שאנשים לא מספיק מכירים את זה, ואני נורא רוצה שידעו מה זה. זוגות שנקלעים למשבר בנישואים, ושוקלים להפסיק את הנישואים, אבל יש שם עוד משהו. הם עוד לא לגמרי בטוחים שזה נגמר. והם כן רוצים לתת צ'אנס. אבל מצד שני הם מפחדים. עכשיו עוד פעם נמשיך, ואז אחר כך שוב יהיה משבר, ואז שוב נחזור לכל הבלגן שוב. אפשר וכדאי לעשות היום הסכם. היום הכוונה כשהם בשלב של המשבר, שהם רוצים לתת צ'אנס ליחסיהם. נקלעו למשבר, אבל רוצים לתת צ'אנס ליחסיהם. לעשות הסכם שנקרא הסכם שלום בית ולחילופין גירושין. ההסכם הזה מדבר על זה שהם עכשיו מנסים שלום בית, איך הם יתנהלו בתקופה שהם כל עוד הם ביחד כזוג, ומה קורה אם אחד מהם מחליט שהוא רוצה להפסיק את הנישואים. איך הוא מודיע לצד השני, ואז מה קורה אחרי זה? כמה זמן ממתן ההודעה קורים דברים, ממש החלטות אופרטיביות. מי נשאר בבית ומי יוצא, מתי מוכרים, מה עושים, מי משלם למי, החלוקת זמן עם הילדים. כל מה שאנחנו מחליטים בהסכם גירושים, אפשר להחליט את זה מראש בהסכם שלום בית ולחילופין גירושין. מה היתרון? האנשים כבר רגועים, הם יודעים שב-worst case, אם הם שוב יהיו במשבר והם ייפרדו, זה כבר מה שיהיה, הכל כבר מוסכם, שמים את זה במגירה וחיים בשקט ונשארים אחד עם השני רק מתוך רצון ולא מתוך פחד. יפה. זה כלי שחשוב לדעת עליו. כן, זה בעצם נותן הזדמנות, כמו שאת אומרת, להסכים על דברים, בלי להגיע למשפט. נכון, בלי להתגרש. וואו. ואת רואה, כאילו, אנשים, את אומרת, לא מכירים את זה. כשמגיעים אלייך זוגות ואת מציעה להם את זה, זה משהו שהם... הם מגיעים אליי בגלל משבר גדול, והם מדברים על גירושים, אבל אז אם אני רואה שהם עוד לא שם, שיש שם עוד סיכוי למשהו, אני אומרת להם, תדעו לכם שיש אפשרות כזו, זה מחייב בעיניי ללכת לטיפול זוגי, ואני אומרת להם את זה, כי הם לא ילכו לטיפול זוגי, לא יהיה שינוי של הדפוסים, אז הם יחזרו מהר מאוד לאותו מקום. אם אתם באמת אבל רוצים לתת צ'אנס לנישואים שלכם, א', תלכו לטיפול זוגי, לטפל בבעיות, וב', אנחנו כאן יכולים לנהל הליך גישור של מה יקרה אם, ולעשות הסכם עכשיו, והחלק הזה כבר מאחוריכם. אם חלילה בעתיד תרצו להיפרד, לא תצטרכו לעבור את זה שוב. מוציאים את ההסכם קיים ותקף ופשוט מפעילים אותו. ועדיף לעשות את זה באמת לפני שהם בכסח או באמת במלחמות. נכון. וואו, מדהים. אז זה בעצם, כאילו זה ממש הסכם שאת עושה וכותבת. נכון. בעצם יוצרת איזשהו הסכם שזה מקשר נראה לי, כאילו את מתעסקת באמת בעוד, יש לך חלק מרכזי בעבודה שלך. נכון, חלק מרכזי אחר זה עריכת מסמכים משפטיים בתחום המשפחה והירושה. אנחנו מדברים על הסכמי ממון או הסכמי חיים משותפים. הסכמי ממון זה בין נשואים, חיים משותפים בין לא נשואים, ידועים בציבור או... זוגות להט"בים, או זוגות שמנויים להינשא בצורה כזו או אחרת, מסיבה כזו או אחרת. אז הסכמים כאלה שגם מצריכים סוג של, לא יודעת אם גישור, אבל מיני גישור, כן לדבר ביחד על איך הזוג הזה רואה את העתיד שלו, מבחינת מה מידת השיתוף שהם רוצים שתהיה ביניהם, אם בכלל. יכול להיות הפרדה מוחלטת רכושית, בעיקר זה, אני מדברת איתך על פרק ב' שכבר כל אחד גם צבר רכוש, גם יש לו ילדים מנישואים קודמים. יש זוגות שאומרים, אנחנו רוצים זוגיות בלי הפן השיתופי הרכושי. ויש כאלה שאומרים, לא, אנחנו all in, ואפילו גם מביאים ילדים משותפים ביחד. ויש מנעד שלם באמצע, שאומרים, אנחנו רוצים בזה הפרדה ובזה שיתוף. וככה אנחנו בעצם מתאימים להם את מה שהם רוצים. הסכם כזה הוא מאוד חשוב כשמדובר באמת בפרק ב', או בזוגות צעירים כאשר יש פער כלכלי גדול או ביניהם או בין המשפחות, כשאחת המשפחות למשל נותנת עזרה כספית מאוד משמעותית. נאמר, הורים של אחד מבני הזוג קונה לזוג הצעיר בית. אוקיי, נכון. צריך לדבר על הדברים האלה כדי למנוע אחר כך הרבה מפחי נפש ונזקים. זה נורא קל לא לדבר על זה, האמת. נכון. כאילו, זוגות צעירים, אני חושב על זה, שוואלה, הנה אחד ההורים נתן בית והולכים לגור שם, ווואלה, איזה כיף, הזוג נהנה מזה בסוף. הוא לא חושב עכשיו מה... כאילו, איך עכשיו מנגישים לו את הדבר הזה? כאילו, בואו רגע נשים את זה לשולחן,
אם אתם אנשים בוגרים, אולי אפשר לדבר על זה רגע. וואו, זה לא מובן מאליו. נכון. זה מאוד קשה. זה המון פעמים בא כדרישה של ההורים, בדוגמה שנתתי, ההורים שנותנים, וגם יש להם יותר ניסיון חיים, והם יודעים שלמרות האהבה הגדולה, אהבות גדולות גם עלולות להסתיים. אני מכיר, אנשים מבוגרים מבינים את זה יותר, אנשים צעירים בשיא האהבה שלהם לא יכולים בכלל לדמיין דבר כזה. אז המון פעמים הם מגיעים באמת בגלל דרישה של ההורים. ושם הם אומרים לכל, אנחנו, אמון מלא, ברור, אני לא באה חלילה לפגוע באמון, אבל בשביל השקט של שניכם, בואו נדבר על סיטואציות קדימה ונחשוב מה קורה. מה קורה אם תיפרדו חלילה עוד 20-30 שנה? זו שאלה אחת. מה קורה אם חלילה תיפרדו בעוד 3 שנים? זו שאלה אחרת, אוקיי? יש... כן. הם מוכנים לדבר? כאילו, איך פונים אלייך הזוגות האלה? כי אם זה לא בא מהם, זה צריך לבוא מגורם אחר או משהו כזה. אז כמו שאמרתי, בדרך כלל כשמדובר בעזרה מימון מההורים, אז ההורים גם דורשים הסכם כזה. ואז הילדים, הזוג הצעיר מגיע לשמוע, ואני בעצם מסבירה להם כמה זה חשוב, וכמה זה חשוב גם לזוגיות שלהם, כי דברים כאלה אחר כך יכולים לחלחל. בהתחלה הכל נפלא וורוד, אבל אחר כך כשיש משקעים, נאמרים דברים כמו, במילא ההורים שלך לא הביאו כלום, זה הכל ההורים שלי, זה יושב שם, וזה יכול מאוד להכיר יחסים ולצוף בשעות קשות. אז עדיף תמיד להסדיר את זה מראש ולמנוע אחר כך הרבה עוגמת נפש. זה לגבי הסכם ממון, שדרך אגב הסכם ממון עושה גם לא רק בפרידה, עושה גם במקרה של פטירה, כי פקיעת הנישואים יכולה להיות או בפרידה או בפטירה. אז ההסכם בעצם, מכיוון שהוא מגדיר מה הרכוש של כל אחד מבני הזוג, אז הוא גם במקרה של פטירה מונע הרבה מחלוקות. שאת זה גם עושים, עדיף לעשות בתחילת או במהלך? באותו הסכם ממון, שמדבר על המצבים, גם על מצב של פטירה. והזוג הזה לא בא ואומר, מה אנחנו חושבים על זה עכשיו, אנחנו ביחד, אנחנו אוהבים, למה אתם חושבים על מקרים כאלה בכלל? אני חושב אצלי, זה בראש, זה צריך להיות בראש, כאילו, אתה הרי במקום שאתה מאוד היום, הם אוהבים, הם כאילו, טוב להם. מה עכשיו אתם באים אלינו? אם ניפרד, למה שניפרד? מה? כן, טוב, הסטטיסטיקה מדברת. כן, נדמה לי שהגענו כבר ל-40%, אני לא יודעת, זה לא נתון רשמי, אבל זה סדר הגודל. 40% מהזוגות בארץ מתגרשים. וזה הסטטיסטיקה שנספרת, יש מקרים שלא נספרים, אוקיי? אנשים שלא מתחתנים בכלל, אז אם הם, וכן מקימים משפחה ומביאים ילדים, אם הם נפרדים, הם בכלל לא בסטטיסטיקה הזאת של הגירושים. אז כן, המצב אז יש מצב שזה גם יותר מ-50%. לא יותר מ-50, אבל... או אנשים אנחנו בדרך לשם. וואו. כן. אוקיי. אז זה סוג אחד של מסמכים משפטיים. סוג אחר מאוד מאוד חשוב, זה כל נושא הצוואות, בעצם הסדרת ההורשה של רכושנו אחרי לכתנו. יש פה כל מיני ניואנסים, אני לא אכנס לזה, אבל זה מאפיין באמת אנשים אתה יודע, בשלב ההיערכות לגיל השלישי, אנשים שכבר הגיעו לגיל מתקדם וגם צברו רכוש ורוצים להסדיר אותו. לפעמים צריך באמת, כשיש למשל עסקים, רכוש יותר חברות, רכוש יותר מורכב, אז כמובן צריך מומחיות, איך לדעת איזה הוראות לתת כדי להעביר את העסק בצורה מוצלחת ונכונה, שלא תפגע בעסק. והנושא הזה של צוואות גם מאוד מאוד קשור לנושא של פרק ב' של משפחות משולבות. משפחות משולבות זה בעצם, משפחה משולבת זה תא משפחתי שמורכב בעצם משני תאים משפחתיים. כאילו הבעל התגרש, האישה התגרשה. בדיוק, כל אחד מגיע עם הילדים שלו, מקימים ביחד משפחה, לפעמים גם נולד להם ילדים משותפים, לפעמים לא, זה תלוי בגיל. זה קונסטלציה מאוד מאוד מורכבת, אוקיי? ועדיף גם כאן לתת מענה מראש לסיטואציות שיכולות להיות. וגם כאן לתת הוראות מתאימות בצוואות, כדי שלא יהיה אחר כך ויכוח בין הילדים שלו לילדים שלה, לילדים שלנו, כמו בבדיחה.
כן. זה דבר אז ממש עוברים על כל המערכת המשפחתית הזאת? נכון. ולוקחים בחשבון גם המון דברים, תלוי בגיל. אם למשל מדובר בזוג שהוא יחסית צעיר, נאמר בשנות ה-40 שלו, שהוא בפרק ב', ויש להם ילדים עדיין קטינים מהנכסים הקודמים, מהנישואים הקודמים, ויש להם גם ילדים משותפים שהם קטנים מאוד, אוקיי? צריך לקחת בחשבון פה כל מיני סיטואציות. קודם כל חשוב גם מצב ההורה השני של הילדים מהיחסים הקודמים. אם יש הורה, למשל אם זו אם יחידנית, אין הורה בתמונה, והיא היחידה, אז היא צריכה לקחת בחשבון מה קורה חלילה אם היא הולכת לעולמה, ובעצם הילדים שלה, אין להם אבא. כאילו הם יתומים. אז שאלה מה, בדיוק, נכון. שאלה מה המעמד של בן הזוג החדש, ומה המחויבות שלו כלפיהם. יש המון סוגיות פה שצריך לקחת בחשבון. אז זה נושא הצבאות. וואו, כן. אז זה צבאות. ויש עוד דבר שנקרא ייפוי כוח מתמשך, שזה בעצם מתן הוראות מי יטפל בנו ובענייננו במקרה שאנחנו נאבד את כושרנו השכלי לעשות את זה. אוקיי? כאילו כמו נגיד דמנציה או אלצהיימר, נכון מאוד. או תאונה כלשהי, חס וחלילה, כן. אז היום החוק מאפשר, זה חוק חדש ומתקדם, במקום למנות לבן אדם אפוטרופוס, בעצם להפקיע ממנו את האישיות שלו ולהחליט בשבילו על הכל, נותנים לאדם יכולת לשלוט בעצם בעתידו, גם במצב שהוא חלילה יגיע למצב כזה, הוא מראש יכול להגיד, אני רוצה אלה ואלה יטפלו בי, הוא יכול לחלק את זה לפי סוגי עניינים, רכושיים, רפואיים ואישיים. יש פה גם עולם עשיר מאוד של אופציות ואפשרויות, וזה משהו שאני ממליצה בחום לכל אדם במסגרת ההיערכות לגיל השלישי לעשות את זה. וגם כאן במשפחות משולבות יש עוד יותר תסבוכת, כי אוקיי, אנחנו בני זוג פרק ב', אוהבים אחד את השני, מזדקנים יחד, באופן טבעי רוצים למנות אחד את השני, אבל מצד שני אנחנו גם מזדקנים, אז יכול להיות שכשאני אצטרך את זה, אתה כבר גם לא תהיה מסוגל לטפל בי, נכון? וואו, כן. אז עכשיו את מי אני ממנה? את הילדים שלי, את הילדים שלך, את הילדים המשותפים, מי אני ממנה? את הילדים שלי, איך הם יסתדרו איתך? אולי הם לא מסתדרים כל כך, איך הם יקבלו החלטות ביחד? כל הדברים האלה צריך לתת עליהם את הדעת. מה, וממש יושבים וכותבים לעומק בתוך ההסכמים, בתוך המסמכים האלה, מה קורה בכל סיטואציה? בהחלט, כן. וואו. כן, זה דברים שפחות נראה לי שומעים עליהם, כשאתה בלב הזוגיות, או שאתה ביומיום, בכלל, אתה בשגרה, בשוטף, אתה לא חושב על הדברים האלה. נכון, הנטייה שלנו היא לא לחשוב, להדחיק, לחיות את החיים. אבל לפעמים צריך להיערך גם לסיטואציות פחות סימפטיות. אז אולי באמת גם לחלק הזה, אולי יש לך איזה טיפים, או איזה טיפ או שניים שתוכל לתת לחבר'ה שבאמת לא חושבים על הדברים האלה. כן, אז יש לי. קודם כל, הנושא של הסכם ממון או הסכם חיים משותפים, כמו שאמרתי, אני ממליצה בחום לעשות את זה, בוודאי כשמדובר בפרק ב', וגם כשמדובר בפרק א', כמו שאמרתי, אם יש פערים, נסיבות מיוחדות כמו פערים כלכליים גדולים, ממליצה בחום לעשות את זה, זה חוסך אחר כך המון כאב לב, מאות אלפי שקלים, וואו. וזה באמת מציל משפחות. אז אל תחסכו בעניין הזה, תשלמו את האנשים רוצים לחסוך בשביל עלות ההסכם, זה כאין וכאפס לעומת הנזק שיכול להיגרם אחר כך. וואו. זה דבר אחד. דבר שני, אנשים צריכים לדעת שצריך גם צבא וגם הסכם ממון, זה לא אחד במקום השני, הם משלימים, אוקיי? זה טעות נפוצה, אנשים אומרים, יש לי צבא, אני מסודר. אני מסודר, יש לי צבא, מה אני צריך הסכם ממון עכשיו? אבל לא, צריך גם וגם. כי הצבא קובעת מה יעשה ברכוש שלי, אבל הסכם ממון קובע מהו הרכוש שלי, לעומת הרכוש של בן זוגי. ובצבא אז לא מתייחסים, זה נשמע כאילו שזה אמור ללכת ביחד לגמרי, לא מתייחסים בצבא למקרים האלה? צבא אומרת, אני מצווה את רכושי ככה וככה וככה. אוקיי, אבל מהו רכושך? כי אם אני חיה עם מישהו נשואה לו או לא נשואה, לא משנה, גם לבן זוג ידוע בציבור, יכול להיות זכויות. הוא יכול לטעון, מכוח החיים המשותפים יחד, יש לי זכויות ברכוש שלך. אתה לא יודע כמה מלחמות יש על זה אחר כך בין באמת היורשים, בין בני הדור השני. ממש מלחמות. כן, כן. אז צריך לעשות גם את זה וגם את זה.
ובאמת העצה, עם זה התחלתי, ואני חושבת שזו גם העצה שאני רוצה לסיים איתה, באמת לפנות לעורך דין בענייני משפחה, בכל השלבים הקריטיים בחיים. לא לוותר על העניין הזה של הייעוץ, כי ידע זה כוח. קודם תשמעו, תבינו, אחר כך תקבלו החלטה. ובאיזה שלב, היית אומרת, להגיע? כאילו, כבר מרגע החתונה, או מרגע ההיכרות, או איפה זה נכנס? כי הסכם ממון זה משהו שאתה יכול לעשות בתחילת הקשר, אבל צוואה זה כנראה משהו שאתה תשאיר גם, לא יודע, אולי לגיל 60, או אפילו צפונה. נכון. אז הסכם ממון באמת בתחילת הקשר, אם הם עומדים להינשא, אז לפני הנישואים כדאי לעשות את זה. לפני הנישואים? כן. אוקיי. ואפשר גם לאחר מכן, אבל עדיף לפני. ואם הם לא עומדים להינשא אלא חיים ביחד, אז ברגע שבאמת הקשר הופך למשמעותי, יציב, רציני, חיים ביחד וכולי, אז כדאי לעשות את זה, ללכת להבין, להתייעץ ולשקול לעשות את ההסכם. לגבי צבא, אתה צודק שבאופן טבעי זה מתחיל להעסיק אותנו בגילי ה-50 וצפונה. אבל כמו שאמרתי, כשמדובר במשפחות משולבות, הייתי עושה את זה גם קודם, אוקיי? גם אם אני בת 35 עכשיו, אבל בזוגיות שנייה, ויש לי ילדים מהיחסים הראשונים, הייתי, וזה כמובן גם לצד השני כך, אני חושבת שצריך להסדיר כבר בשלב הזה את מצב של פטירה, שלא עלינו, ראינו כולנו מה יכול לקרות, אסונות לא חסר בעולם, וגם מחלות, לא חייבים, להזדקן, להגיע לסביבה טובה זה האופטימום, אבל לא כולנו זוכים לזה, ואי אפשר לדעת מה יהיה מחר. וכן להסדיר את הדבר הזה, בעיקר במשפחות משולבות, להגן על הילדים שלנו, גם מהיחסים הקודמים, גם על המשותפים מהפרק ב', שלא יהיו נתונים בין הפטיש לסדן, בין האחים שלהם מפה לאחים שלהם משם. לקחת אחריות ולהסתכל, לעשות את התכנון הכלכלי המשפחתי הזה. וואו, ממש לתת את התרופה לפני שתהיה מכה. ממש אם תהיה מכה, אז הנה, אנחנו מוכנים, אם לא תהיה, אז מה טוב. נכון. וואו, באמת, כאילו, מדהים כמה אנחנו לא חושבים על הדברים האלה, והם בסוף, כאילו, הם גם, זה רלוונטי לכולם. כאילו, רוב האנשים לא חושבים על זה, אבל זה כן רלוונטי לכולם. כאילו, זה כל... וואו. ורד, טוב, אני חושב, אני למדתי המון, יש פה באמת... זה עולם ומלואו, כן. עולם ומלואו ממש. לקחנו, אני חושב, הצופים, האזינים, לקחו הרבה טיפים, הרבה רעיונות, ובעיקר לקחת ייעוץ, להתייעץ, להבין, לקרוא, לראות, כאילו מה... נכון, נכון. לא להדחיק, לא להגיד יהיה בסדר. בדיוק. לקחת אחריות. אני קוראת לזה לקחת אחריות. ולקחת אחריות זה באמת גם, זה יותר זול, גם רגשית וגם כלכלית, לקחת אחריות עכשיו, להבין מה האופציות, מה יכול לקרות בעתיד. ממש. ומקסימום זה שם. בדיוק. ואז זה יכול למנוע כל כך הרבה נזק ועוגמת נפש וכאב לב, באמת. היה נהדר לשוחח איתך. תודה, גם לי. תודה רבה. אז את בעצם, המשרד נמצא בקרקור. יש לך אתר שאפשר בהליכים. בהליכים. אפשר למצוא אותי ברשת בכל מיני דפי נחיתה. ובפייסבוק את פעילה. בפייסבוק, בהחלט. כן, ורד פרימוב באנגלית בפייסבוק, כן. מדהים. אז תודה רבה. תודה לך. נתראה בהזדמנויות הבאות. בשמחה רבה.